פרשת השבוע, פרשת מטות, והפרשה עוסקת בדיני נדרים, מלחמת ישראל במדיין ובבקשת בני גד ובני ראובן שלא להתיישב בארץ ישראל, אלא בעבר הירדן המזרחי. ונאמר בפרשה, וידבר משה אל ראשי המטות, זה הדבר אשר ציווה השם. ועל דרך הדרש אפשר לפרש זאת כך, מטות מלשון מטה, כשהאדם רואה שדרך הצלחתו נוטה למטה והוא נתקל בבעיות ובקשיים, שחס וחלילה לא יאבד את האמונה התמימה בבורא עולם, אלא יקבל את הכל באהבה ובשמחה ויאמר לעצמו, זה הדבר אשר ציווה השם. השם יתברך הוא בכבודו ובעצמו, עומד גם מאחורי זה. והוא ידע שכל מן דאביד רחמנה לטב אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לו, הכל לטובה. ועל אותה הדרך אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, שלא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. הוא מסביר הרב אליהו לפיין, הרי רעמים מגיעים דווקא לפני הגשמים, וזהו רצונו של הבורא יתברך. דבר ראשון, להוריד לאדם את כל הבעיות והחטאים, ואז כשהוא יהיה נקי וראוי לכך, יוכל לקבל את גשמי הברכה. עכשיו, בואו ניקח את זה אלינו, ליום יום. לפעמים האדם רואה שבאים עליו ברקים ורעמים בחייו האישיים, צרות ובעיות. האדם צריך לומר לעצמו, תקשיב, הדברים הללו באים רק לטובתי, כדי שנקה את הקמומיות שבלב שלי. וכך, אוכל לקבל את הברכה אותה הקדוש ברוך הוא מכין לי. אנו נמצאים בימי בין המצרים, בימים אלו אנו עסוקים באבלות על חורבן בית המקדש. אבל אל לנו לשכוח את העתיד, את התקווה שהקדוש ברוך הוא עוד בימינו יקיים בנו את מה שכתוב והראינו בבניינו ושמחנו בתיקונו. אם רק נבטח בו ונאמין בו, בוודאי נזכה לזה במהרה בימינו.